הארץ. אוקיי, אז אהלן לכולם, לכל מי שרוצה לעשות היסטוגרמות במטלאב ולמשוך את המידע מאקסל, אז זה מה שאנחנו היום הולכים לעשות. אז כמו שאתם רואים, המטלאב שלי פתוח, של איך אני עובד, ואני אסביר הכל. אז דבר ראשון פה בהתחלה, אני עושה close all, זה אומר סגור את כל החלונות, clear all, נקה את כל המידע נתונים, פה אתם, יש מידע נתונים, כבר נקיתי אותו, אם מחישובים קודמים או חישוב ישן, זה, ו-CLC זה, תנקה לי גם את ה-command window, המסך של החישובים, אז הוא מנקה. פה בהתחלה אני אוהב לתת תיארות מה אנחנו הולכים לעשות, אז אנחנו הולכים לעשות את מודל 5, כן? למודל 5 יש Q ששווה 100 אלקטרון, אלקטרון זה היחידה, ואנחנו נמצאים כרגע, אולי הכי חשוב זה לעשות את זה למעלה, אנחנו נמצאים כרגע בניסוי A31. A31 זה הניסוי שבו הערכתי את הזמן חשיפה של המודלים לחלקיקים. הפקודה העיקרית שאנחנו הולכים להשתמש בה זו הפקודה הזאת. XL, שזה קיצור ל-XL, כן, שכולנו מכירים, read. כלומר, תקרא לי את מה שיש בקובץ Excel הזה. Excel סרבים, כן? Excel read. מה צריך להיות פה בפנים? הדבר ראשון צריך להיות זה file name, sheet ועמודה. כלומר, אנחנו הולכים מהגדול, שם הקובץ, ל-sheet בתוך ה-Excel, ל-שם. בואו נלך לאיזשהו Excel, אז A31 זה ה-Excel שנעבוד איתו, אז זה שם הקובץ, A31 particle deposition, כן? אלה השיטים השונים, נכון? אלה השיטים השונים, ומה שאני רוצה בעצם לעשות, זה לכל עמודה כזאת, בעצם לייצר היסטוגרמה, שמספרת לי מה קרה. ועוד היסטוגרמה שתהיה היסטוגרמת סיכום. בסיכום, זו המסקנה שלי מהניסוי הזה. אז מה אני עושה? אז בואו נחזור למטלאב שלנו. מעולה. אז לדוגמה פה, A01 זה אומר על ויולה מספר 1. במודל שלי, כן? ויצרתי וקטור שהולך לקבל את המידע הזה, את המידע של מה שאני הולך לקרוא מהאקסל. אז הוקטור שלנו מתעסק במקומים של X, אז קראתי לזה X-Vec, A31, כי מדובר בניסוי 31, כאן M5, כי מדובר במודל 5, אני אעשה גם Shift-Enter, וכל מי שקראו לו M5 יתוקן בהתאם, קראו לו M4 יתעדכן ל-M5, זה משהו שמאוד חשוב לעשות, וכמה מטען? 100 מטען, נכון? 100 אלקטרון, אלוויולי 0.1, מעולה. מה אני רוצה להכניס פנימה? אני רוצה להכניס את האקסל הזה, שזה שם האקסל רשום במדויק, נקודה, הקיצור הזה שאומר אני קובץ אקסל. שימי לב שהכל פה במרכאות. אם זה לא במרכאות, הוא לא היה מבין שזה שם. הוא לא היה מבין שזה סטרינג, כן? 100 בפייתון, אז זה... קטן עלייך, מה שנקרא. כאן זה שם השיט. אם את לא זוכרת מה כל דבר, אז פה למעלה יש את הפקודה הכללית, כן? אני תמיד אוהב לשים פקודות חדשות או משהו כזה, פה את ההסבר שלהם. כאן זה שם השיט, אז אנחנו רוצים את M5 מהאלקטרון, ואני הולך לאקסל, ואני באמת מוודא שזה באמת האקסל המבוקש, הנה. אנחנו רוצים לעשות את האקסל הזה, אין לו כרגע היסטוגרם, נכון? רואה את זה? אנחנו רוצים להוסיף לו היסטוגרם, מעולה. ועכשיו אני כבר בתוך הקובץ, בתוך השיט, מה שנשאר לי להגיד זה איזה שורות ועמודות אני רוצה, כן? אז בתוך המטלאב אני אגיד לו, אני רוצה את עמודה B, כן? עד איזה שורה, כאילו עד מאיפה עד איפה, את כל עמודת B אני רוצה. אפשר לתת, זה B עד B. כן, אני יכול לתת לו טבלה ממש, כאילו ממספר עד מספר, עם שורה שונה, כאילו לתת לו מטריצה, אבל במקרה שלנו כל ה-X'ים סודרים בעמודה אחת ארוכה. אני אזכיר, נכנס לאקסל. אז אם נסתכל פה, זו עמודת העניין שלנו, נכון? זה ה-X המתוקן. כן, זה ה-X המתוקן, זה מה שמעניין אותי, נכון? בואו נראה שחישבנו את ה-X המתוקן, נכון? מעולה, ככה בואו נחישב את ה-X המתוקן. נסתכל ליד בה. הכוכביות זה בגלל שהוא לא, שאו אין מספיק זום, אם יסתדר, או שצריך לתת לו קצת יותר מקום, כן? יצא פה מספר מאוד מאוד קטן, זה כנראה הייתה דפוזיציה ממש קרובה לזה, חוץ מזה שזה ציר Y, זה לא כזה קטני, כן? אבל סבבה. אז אנחנו באמת מעוניינים בעמודה B שלנו. יופי, אז יש לנו את זה כאן. זאת אומרת שהאקסל יצליח,
מעולה. פה מתחילה פקודה של איך עושים היסטוגרמה. כן? היסטוגרמה זה איזה וקטור אתה רוצה שאני אחלק אותו להיסטוגרמה, זה את הוקטור הזה, מעולה, השם נכון כי עשינו shift enter, ולכמה לחלק אותו ל-n. אני החלטתי ש-n שלי שווה 20, כבר מראש. אתה מחליט. החלטתי שרירותית. n 20 מה נשמע לי חלוקה לא גסה מדי, וגם לא קטנה מדי, שאין לי את הדיוק שלה. כן, שהיא כבר לא אומרת לי הרבה, 20 זה נראה לי. כן. הוא לקח את כל האלוויולה היא 190 מיקרון, אז הוא חילק אותה ל-20 מקטעים. כלומר, 190 מיקרון לחלק ל-20. כן, זה מה שהוא עשה פה. כי הרי יש לנו X'ים. כל התוצאות שלנו הן רצות מ-0 עד 190 מיקרון, או 0.19 מיליון. אתה לא מגדיר לו את ה-190. לא. הוא יראה את זה אוטומטית. הוא כן, בנתונים זה יופיע. כן? אז הוא ייקח את המקסימום, ייקח את המינימום, וכן, בדיוק. זה השם של ציר X, זה השם של ציר Y, זה לא מעניין. מה שכן מעניין זה הטייטל. הכותרת של הגרף צריכה להיות טובה. אז אנחנו A31, M5, נכון? ו-A0, מעולה, ו-100 אלקטרון, ואיזה ניסוי אנחנו? 0.5 מיקרון, כן? אפשר גם אולי בקוד יותר מתקדם, אני אעשה את שהכותרות משתנות אוטומטית. אני יודע לעשות את זה, לא יודע למה זה עשה לי באגים על הדבר הזה, אז בינתיים שרתי את זה ידני, כי אני רוצה את התוצאות כבר. בסדר? עכשיו מה שעשינו, אנחנו הולכים לעשות בדיוק אותו דבר לאלוויולי 2. כן? אז בואי תגידי לי מה לעשות. אתה פשוט, הכל נשאר אותו דבר חוץ מעובדה שאנחנו משנה את המידע שאנחנו עושים. לאן? ל-HH. בדיוק, HH. אני גם, אבל כאן השם לא נכון, זה קוד ישן. זה עם ה-5, אוקיי. 5? אוקיי, אני מדברת כאן לי בסייף. כן, בדיוק. ואז כל השאר נשאר זה ערק שהוא פועד אמור לשנה את זה לאלוויולי 2. כן, וכאן היה 4, אז שיניתי את זה ל-5. שיפט אנטר כדי שיעדכן פה, והוא גם מעדכן איפשהו בסוף, כן? יש בסוף חישוב של הכללי, הוא לוקח את כל ה-X וקים האלה ומחבר אותם לך. מעולה. ופה גם תשנה את זה ל-5, מעל-X. מעולה. נקסט. אותו סיפור, M5, Shift Enter, M5, 100. N עד N, מעולה גם פה, M5. זה לא יכול להיות. אה? לא, אבל כשתעשה העתק הדבק די ככה. הנה זה, M5, Shift Enter, M5, 100. T-T, זה כבר שמתי לבד, בגלל זה תמיד הייתי מאוד, היה לי מאוד חשוב שנשים את העמודות תמיד באותו מקום, כדי שלא צריך לשנות את הקוד, לא צריך לבדוק את זה, זה מאוד נוח. Shift Enter, M5, כן, M5, 100, T-P, M5, 100, ואנחנו באמת בנודית האחרונה שלנו, נעוד Shift Enter, M5, ואחרי הנודית הזאת מגיע גרף מאוד מיוחד. זה גרף הסיכום. גרף הסיכום הוא בעצם, הוא מכין את X וק, אבל הפעם הוא לא מדבר על אלוויולי 1, הנה רשום All M5 Q100. הוא לוקח X וק של כל M5, מכל האלוויולות ביחד. זאת אומרת שבניתי פה וקטור, נכון בנינו עכשיו 6 וקטורים של x וק, אז שימי לב שעכשיו 6 הוקטורים האלה מופיעים פה 0.6, 0.5, והוא בונה בעצם מערך x'ים של דפוזיציה, כאילו לקחתי את כל האלוויולות ושמתי אותם אחד על השני, זה מה שקורה פה. ואז כל ה-x'ים מופיעים אחד, כל ה-x'ים בעצם התאחדו לפה. את זה אני רוצה שתחלק לי ל-20 בינים ותראה לי מה יצא. יש? אז אותו דבר כאן, לא עשיתי Shift Enter, אז הוא לא יקן את זה. ועולה כאן זה A31, M5, All Alveoli, 100 אלקטרון, Q גרידון, מעולה. בואו נקווה שזה יעבוד, כן? אז אני רוצה לתת לו רן, הוא הולך לצעוק עליי. כן, כי לא עשית אימפורט. לא, כי לא עשיתי שמור, אוקיי? עכשיו, משהו שמאוד חשוב לגבי השמור, אז הנה, מיקרו צ'אנל, לנג פרוג'קט, גל פורן אלקטרון, ניסוי A31, אני חייב להיות עם האקסל והמטלה באותה תקיעה. כן.
אין סיכוי שהמטלב יעבוד אם האקסל לא לידו, הוא לא יתחיל לחפש בכל המחשב שלי. בסדר? אז זה השם שאני אתן. היסטוגרם A31 אלוויולי, כמובן אני אתקן את זה ל-M5, 100 אלקטרון. סי. עכשיו הוא יכול להריץ את קוד. איפה קראת על האקסל? לא קראת על? עשיתי רן, ובזמן שעשיתי רן, אז הוא, כאילו שנייה לפני, הוא אמר לי, היי רון, אני לא הולך להריץ את זה, כי אין לזה שם. והוא צועק עליי. הוא אומר שיש תקלה, אוקיי? אז מה התקלה? אז אני כבר יודע מה התקלה, כן? הוא לא יכול להריץ את ה... הוא רושם את זה פה. בדיוק. אז זה בשורה השנייה, הוא מציע לי אופציות למה זה לא עבד. זאת אומרת, the file is being used by another program. יש מישהו שאשכרה עכשיו פתח את האקסל. זה אני, כן, חוצפה. אז אני יוצא מהאקסל, יצאתי וניתן לו שוב. אוקיי? אתה לא עושה import file? אפשר לעשות import file? זה לדעתי יותר נוח, כאילו הקוד כבר שולף את זה לבד. import file זה ידני. import file זה ידני יותר. אז כאן את רואה את ה-X'ים, כי בעצם לא שמתי נקודה פסיק כל פעם בקריאה של האקסל. וכך זה נותן לי אינדיקציה שהוא מריץ, וגם אני רואה ערכים הגיוניים. הנקודה פסיק. לא מראה לך. כן, נקודה פסיק מסתיר את זה. בום, תוצאות. אוקיי? אז כאן את רואה, לפי הכותרת אני יודע מה אני רואה. אלוויולה 31, M5, זה לא 6, זה כפול 6. זאת אומרת, 6 אלוויולות ביחד. לעומת זאת, זה אלוויולה מספר 6. אוקיי? כאן אם תשימי לב, הוא לקח את כולם ביחד. תסתכלי פה שמבחינת כמות חלקיקים יש 4, כאן יש 30. את רואה? זה כאילו כמות אחרת לגמרי של חלקיקים. בסדר? אז מה השלב הבא שאנחנו עושים עכשיו, אחרי שהמטלאב סיים והכל נראה לי סבבה והגיוני, אני פותח את האקסל שלנו, זה לא אקסל. יש לי שאלה. כן. אם אתה פותח רגע את האקסל, אפשר לראות אותו? כן, זה בדיוק מה שנעשה. עכשיו אנחנו נפתח את האקסל, ואנחנו רוצים לאסוף את כל הנתונים האלה, את כל המידע הזה. אז אני, כן. תסתכל רגע, נגיד, אם אתה רואה, אם אני לוקחת את כל המידע בי, אז אני גם לוקחת את הכותרות. נכון. לא אכפת לי את זה? לדעתי הוא לא מתייחס אליהם, הוא לא סופר את זה. דרך לוודא את זה, כאן יש 103 חלקיקים סך הכל, נכון? 103 חלקיקים. בוא נלך לאלוויולה הכי קצרה שלנו, הכי קל. אז באלוויולה 6 יש 62 חלקיקים, נכון? אז אלוויולה 6, 62 חלקיקים, אז אני אומר, אוקיי, בוא נוציא מחשבון. בדיוק, אז אני סופר את ההיסטוגרמות, אז יש 4 ועוד 2 ועוד 3 ועוד... 3, ועוד 5, ועוד 3, ועוד 4, ועוד 2, ועוד 3, ועוד 0, כן, ועוד 2, ועוד 2, ועוד 1, ועוד 5, ועוד 3, ועוד 1, ועוד 2, ועוד 4, ועוד 5, ו-6, 62. בבקשה, כל הסקפטים. אז 62, ושימי לב, מה היה לנו פה? היה לנו בעצם 20 בין. 20 תאים כאלה של היסטוגרמה. שוב, את התאים האלה אני לא מבינה, כי אין לי בעמודה הזאת לא אפס ולא את ה-190 מיקרון שזה של האלוויולי. אז איך הוא ידע שכאילו ככה הוא מחלק את זה? מה שהוא עשה, זה הוא לקח את כל התוצאות. של מי? של הטווח תוצאות שלנו, כולם. אוקיי? אוקיי. את כל הטווח תוצאות, והתחיל לחלק אותו לטק, טק, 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 לבינים כאלה. אבל כל אחד שונה. אין לי פה איזה אותם נכון, תוצאות. נכון, הם לא בדיוק, הם לא אותם תוצאות, כאילו זה תלוי במי הכי קיצוני ומי נכון. הכי קרוב, אז נכון, זה לא בדיוק, אבל הכי ימני שיש בכל התוצאות, פחות או יותר אותו דבר, בכל ניסוי היה בערך 60 חלקיקים, שמפוזרים בצורה די רנדומלית, יחסית, נכון. כן? האמת שבעיקר חלקיקים נמצאים בקצוות, שזה נכון. עוד יותר עוזר לנו למצוא, אז כן, יש גיעה בין ההיסטוגרמות, אני מסכים. לא, זה לא אבל... זה. זה נראה לעין זהה, אבל... נכון, זה לא זהה, אבל השגיאה היא ברמת ה-0.001 מילימטר. משהו כזה. וזה לא משפיע על ההיסטוגרמה הכללית? לא, זה בסדר. זה שגיאה שהיא כל כך קטנה. כאילו כל מה שאת אומרת לי זה שהכל היה צריך להיות שיפט לכאן או שיפט לכאן כזה מאוד קטן, וזה די מינורי. הרעיון בסוף זה שהוא לקח המון איקסים באותו מקום, ואמר, אתם תהיו יחידה, אתם תהיו היסטוגרמה הזאת. העמודה הזאת, אתם תהיו העמודה הזאת, אוקיי. תחלת אבל לבין. בטח, בטח. כן, אז עכשיו מה השלב הסופי שאנחנו עושים? אז השלב הסופי זה לקחת את התמונות האלה ולשים אותן באקסל. אז כדי לקחת תמונת מטלאב, אני עושה copy figure,
הוא העתיק לי את אלוויולי 6, אני הולך פה מתחת לאלוויולי 6 בקונטרול B. הנה, זה נמצא פה. אותו דבר אני אעשה לכל השאר, אז בואו נצא מאלוויולי 6 כי כבר לקחנו אותה, ובואו ניקח את, נהיה לפי הסדר, אחד, בוקר אור. קופי פיגר, אופה, הנה, שמתי את זה כאן, זה אלוויולי 1, כדי לא להתבלבל אני אצא מאחד, אני עובר לשתיים. אדיט, קופי פיגר, הנה, אלוויולי הבא, בסדר? ככה אני הולך לפרוס את כל הששת, בסדר? ככה, קופי פיגר, מעולה, בגלל זה אמרתי תמיד לצאת. עכשיו, את המסכם הוא הכי חשוב, אז את המסכם אני הולך לשים דווקא מתחת, אני הולך לעשות אותו די גדול ומשמעותי, וככה שאני מסתכל על כל הניסוי, אני רואה מה פחות או יותר קרה. בסדר? אז כן, רואים את הדבר הזה, רואים את ה... שיש יותר בצדדים. דרך אגב, למה יש יותר בצדדים? האמת שהסיבה שיש יותר בצדדים היא בגלל שיש יותר שטח. תחשבי, הצורה היא כזאת. אנחנו הסתכלנו על התמונה מלמעלה, נכון? אז כשהסתכלנו מלמעלה ויש פה קערה בעצם כזאת, נכון? אז כאן יש הרבה יותר שטח אפקטיבית שאנחנו מסתכלים. אנחנו רואים projection view, את המבט מלמעלה, נכון? אז זהו, אז יש לנו פה עוד שני מודלים, וגם שני מודלים, וסיימנו עם המטלב להיום, בסדר? אז זהו חברים, אם יש שאלה, משהו שלא היה ברור לאיך השתמשתי בפונקציית הבינס הזאת של המטלב, אתם מוזמנים לשאול, וגם בפונקציה שקורית מתוך אקסל, שהיא מאוד נוחה. אז זה שתי הפונקציות שלמדנו פה בסרטון, וזהו חברים, בהצלחה, ככה זה עזר לי במחקר.